כן, עבודה זה חשוב, אבל לא בכל מחיר. יש דברים שבאים לפני זה, כמו משמעות ועניין. אני בדור של אנשים שלומדים מהר. אנחנו מסתגלים לשינויים מהר, ואנחנו יכולים לעשות כמה דברים בו זמן. תראה את המייל שכבר שלחתי, תוך כדי שאנחנו מדברים. לא בכל מחיר, שזה יהיה מעניין ומרתק. הקריירה שאני מחפש, קריירה ארוכה ויציבה. אני לא מחפש הרפתקאות. העבודה היא זהות בשבילי. אני מאמין שהצורך ביציבות זה הדבר האמיתי. תראו, אני מאמין שדרך עבודה קשה אפשר להגיע להצלחה. אם אתה תתאמץ ותעשה עבודה קשה ותצמח מלמטה למעלה, אתה תצליח להגיע להישגים, זה יהיה לך טוב. שלושה ערכים שבאמת חשובים לי ואני מחפשת אותם בכל ארגון שאני מגיעה אליו. זה יצירתיות, חשיבה מחוץ לקופסה ואתגר. אני באמת יכולה לעשות הרבה דברים בו זמנית. אז אם הארגון לא יאתגר אותי, כנראה שזה לא יעבוד. תגמול. אני מצפה לתגמול כספי. אני רוצה סוף שבוע. למה שאני אעבוד יותר קשה מאחרים? כאילו אני אעבוד ואני אקבל תגמול בהתאם. ויותר מזה אני אגיד לך, בשקט ככה בינינו, אני מצפה שהמנהלים שלי יראו את זה. ואם הם יראו את זה, אני ארגיש יותר טוב עם עצמי. אני ועמיתי, מהאנשים שנולדו אחרי מלחמת העולם השנייה, אני רואה את הדברים באופן אחר. אני שומר על אופטימיות, ומה שחשוב לי יציבות וקביעות. בעצם זה מעלה ראשונה. בתקופה שלי, כשאני הייתי צעיר, לא כמוך, גברתי היקרה. אני, המנהל שלי, מילה אחת, טובה, היה אומר לי, עולם ומלואו. לא הייתי צריך יותר מזה. זה הכל. זה היה נותן לי סיפוק לעשות את העבודה, לא צריך, לא כסף, שום דבר. לא תואר, לא להיות מנהל, תן לי לעשות את העבודה וזהו. תראה, אני בעצם חושבת שעבודה היא בראש סדר העדיפויות. כמובן שאני לא כמו ההורים שלי, אוקיי? שעבודה היא להיות במקום אחד כל הזמן. אני בעד להחליף מקומות, אבל אין שום ספק שבעצם עבודה צריך לשלב אותה ביחד עם משפחה. זה הכל. אני ועמיתי, מהאנשים שנולדו אחרי מלחמת העולם השנייה, אני רואה את הדברים באופן אחר. אני שומר על אופטימיות, ומה שחשוב לי יציבות וקביעות. בעצם זה מעלה ראשונה.